הוא גם זמר מצוין, בעל שמחת חיים מיוחדת, גם מורה ל-500 תלמידים, וגם מוהל. והוא נמצא במרחק של 16 שעות טיסה מאיתנו. תכף מתחילים. ברוכים הבאים לתוכנית שלנו ואיתנו היום, כוכב מיוחד מסאו פאולו בברזיל. שלום למיכה גמרמן. שלום לך, שמחה פרידמן, מעבר השני של העולם, מדינת ברזיל. איזה כיף, בטח הילדים שצופים בנו עכשיו, בטח מכירים אותך גם מהקליפים שלך, מהלהיטים הגדולים שלך, ואני מתאר לעצמי שהילדים הקטנים יותר מכירים, אולי לא מזהים את הפרצוף שלך, אבל מכירים את סדרת האנימציה המדהימה שלך על כל החגים ומועדי ישראל. ספר לי בשתי מילים על האנימציה. אתה יודע, לפעמים אני הולך ברחוב ו... הם לא יודעים איזה הוא עמיך האמיתי, אם האנימציה הוא אני, ואומרים שאני דומה לאנימציה. זה אומר שהאנימציה נכנס יותר חזק מהפרצות שלי. בהחלט, זו סדרה מצוינת, ארוחה בטוב טעם, עם הרבה הומור, ובכלל יש לך איזה קריזמה ואיזשהו חן וחביבות מיוחדת, מין משהו כזה, אתה משדר אנרגיה חיובית שרואים אותך, יש פרצופים שרואים, ומיד אתה אומר, רו, אני רוצה כזה אצלי בבית, כזה, על המסך הקדן. עם הרייש הברזילאית, אה? לגמרי. תראה, על הפרויקט של האנימציה, אני, אז איך זה התחיל? הכל התחיל? על כך שאני מחנך פה בברזיל, אני ברוך השם זוכה לחנך 500 תלמידים לשבוע. וואו, מה פרוש? ואני שמתי לב ש... כי אני לא מחנך כיתה, בגלל שאני גם מועל, אני לא מחנך כיתה, אני נכנס בכל הכיתות, יחד עם המורות, חצי שעה פה, חצי שעה שם, חצי שעה עוד כיתה, וכאילו יוצא שאני מלמד מילדים בגיל שנתיים, עד בר מצווה. וואו. משהו כזה. וואו. ואני גם מלמד בר מצווה בצורה פרטית, אבל אני מלמד הרבה תלמידים, לאורך שבוע. אז רגע, אם אתה מורה 500 תלמידים בשבוע, מתי יש לך זמן לשיר? בלילה, לא כשהילדים יושנים. אז אתה גם מורה בבוקר וגם זמר בלילה? גם מורה בבוקר, גם זמר בלילה, וכשיש זמן בין שיעור לשיעור, אני גם מועל. וואו. מה אני שמתי לב? מה אני שמתי לב, שמחה? מה שמתי לב? שהילדים... לא יודעים טוב, לפחות הילדים של הגולה לא יודעים טוב את השירי נכסי צונו ברזל של היהדות. הייתי נכנס בכיתה והייתי שר ששנסיה הכל צהול אפס, לא יודעים, יודעים השם אלך, השם הלך, יודעים התגדל ויודעים, אלה שירים המודרניים, סאונד טוב, אין מה לעשות, זה סאונד טוב, יש אווירה, זה, השירים האלה, זה מה שהולך היום, אבל השירים של פעם הלך, הכל הלך, זה כבר לא מודרני, זה לא נשמע מודרני, אמרתי, אני חייב לעשות אלבום מחודש, סאונד טוב, מחודש של מחרוזת, שיר אחרי השני, ואני באמת עשיתי את האלבום הזה. מעולה, אלבום מצוין. אגב, יש בו הרבה ניגוני חב"ד, איך השחלת פה ושם? כן, פה יש גם ניגוני חב"ד, כאילו בהי בימי החש לרו, שהוא, אני יודע שזה אצל החב"דניקים, אבל זה שיר נכסי צונו ברזל. בהחלט. ואחרי זה אמרתי לעצמי שאם אני רוצה שזה ייכנס חזק לילדים, צריך את האנימציה. אז לקחתי שנה, ממש שנה של עבודה. וואו. הייתי צריך לכתוב כל התסריט, אני פה עובד עם גויים, לא יודעים מה זה סוכה, מה זה מנורה, מה זה נרות, מה זה כלום. הייתי צריך לראות להם כלום ולשבת איתם על כל דקה בשביל שהפרויקט הזה יצא לפועל. ברוך השם, אני רואה הרבה אנשים. בהחלט, בהחלט. הילדים שלי כל היום, אם מגיע פורי, מגיע פסח, מגיע זה, ישר המחרוזת של מי, חגי, אומר מה. אני רוצה לשאול אותך, איך זה להיות מורה לתלמידים, ל-500 תלמידים, בזמן של הקורונה? קורונה, איך אומרים בברזיל? קורונה, עם הרש, כן. תשמע, זה קשה, זה קשה. אני חושב שיותר מה שזה קשה לי כמורה, יותר קשה לילדים, לא? משעמם להם. ואין להם חברים, אבל מה שאני עושה פה בברזיל, אני דרך הזום, וזה עכשיו אנחנו משתמשים עם הזום, אבל דרך הזום, אני בונה שיעורים, בכיתות שלמות נכנסים, ואני עושה להם תפילה ושיעורים, לפעמים אני עושה שיעורים של 50-60 תלמידים, ופה אני לובש תפילין, אני בסך הכל אנחנו הולכים למניין, לובש תפילין, תלית, ואני עושה איתם מילה במילה כל התפילה,
אני שמתי לב, זה קידוש השם מאוד גדול, גם ההורים, יש הרבה הורים שלא היו מתפללים, בגלל זה גם מתפללים יחד. וואו. מדהים, וואו. מדהים. וואו. ואכלת ושבעת, ישמרו לכם, פנפתי לבבכם, ושרתם. בוא נדבר על כמה שירים שלך, בוא נתחיל עם, אני רוצה לשמוע אותך גם שר, בוא נתחיל עם יהיה בסדר, זה נראה לי הלהיט הכי גדול שלך, תן לי איזה סולו. יהיה בסדר, השם אוהב אותך, יהיה בסדר, השם שומר אותך, יהיה בסדר, שום דאגות, יהיה בסדר, הכל יכול לקרות, אין זמן יותר מתאים ליהיה בסדר. בדיוק, בדיוק. יהיה בסדר, זה בעצם מה שהאדמו"ר הצמח צדק אומר, הרב תמיד היה אומר, טראכט גוט וזיין גוט. תחשוב טוב, יהיה טוב. תחשוב בסדר, יהיה בסדר. זה יהיה בסדר, אז, ויש לנו עוד שיר, יש לנו את מורבו, תן לי מורבו קצת. מורבו, מה זה חובר שם? כולם, בחוכמו אוסיסם, מורבו. זה גדול, לקחת את כל מה שיהיה בסדר, מורבו, חיפשת רק מילים עם ריש, זה נראה. אני שמתי לב שהישראלים מאוד אוהבים את הריש הברזילאי, נכון? ברור! זה כיף, ואני אוהב את השמחת חיים שלך. ויש לנו עוד שיר שיוצאת נראה לי אחד האחרונים, משהו עם רבים, משהו שם, משהו רציני. כן, אבל זה עם לא עם הריש הברזילאית, זה עם הריש האמריקאי רבים. כששמעת את השיר, זה היה לי שואה בלחין את זה, אמרתי יאללה, כבר מור רבו יש, בסדר יש, עכשיו צריך רבים. יש גם קליפ מאוד מאוד מיוחד, גם יראו את זה עוד שנייה על המסך. ספר לי קצת על מאחורי הקלעים של הקליפ. נכנסתם שם לתוך המים, עם החליפה, עם הדברים, מה, ספר לי. אני שמתי לב שהאות רייש היא אחד האותיות שלפי התרבות שלך היא משתנית. הנה, אתה רואה, אני אומר מורבו, אתה אומר מורבו, ואילו האמריקאי אומר מורבו. ולא משנה איך אתה אומר, העיקר שאנחנו יהודים, אנחנו כולנו, יש לנו אותו סידור ואותו אלוקים, אנחנו מתפללים לאותו אחד שמבין אותנו. גם אם אתה אומר מורבו, מורבו או מורבו. זה המסר של הקליפ, ולכן בתחילת הקליפ יושב עמיך הברזילאי יחד עמיך הישראלי, והם במחלויקס, הם אומרים מהו הדרך הנכון להגיד, רבים או רבים? ומגיע את האמריקאי ואומר רבים. בסוף אני נופל למים, ואז ככה זה... כל המסר של הקליפ שצריך לחשוב טוב ויהיה טוב, וגם על הדברים הלא טובים זה גם טוב בשבילנו, הדברים הלא טובים זה גם טוב, והמסר של הקליפ זה ככה, לא משנה איך אתה אומר, הקדוש ברוך הוא יבין אותך, העיקר אנחנו נאהוב אחד את השני, נכבד אחד את השני, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. רבים רבים אומרים מי ערינו טוב, רבים רבים אומרים מי ערינו טוב, מה התוכניות שלך לזמן הקרוב? יש איזה שיר חדש או פרויקט חדש בדרך? אני עובד עכשיו, כמו שעשית את המועדי ישראל עם מיכה גברמן, אני עובד עכשיו על שבס אוינג עם מיכה גברמן, בו גם יהיה 6 מחרוזות, מחרוזת תפילה, מחרוזת מזמורים, של יום שבת, ליל שבת, גם ברכת המזון מילה במילה, בהפקה משובחת עם בני לאופר. וואו. עוד הפעם למען, בעיקר למען עם ישראל, אבל בעיקר למען הילדים, שאני חושב, אני מרגיש פה בגולה, שילדים לא מספיק יודעים את השירים של שבת, בעיקר להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר את השירים הידועים לשולחן שבת, שישירו את השירים של שבת.
מקסים. מקסים ביותר, יוזמה משובחת ומצוינת וחינוכית. אנחנו מחכים כבר לסרטוני האנימציה של הפרויקט, גם של הפרויקט הזה. זה עוד פרויקט, אבל אני מתחיל לחשוב על זה. אין לך ברירה, התחלת כבר, גמרנו, אתה מבין? אין מה לעשות. זהו, אין ברירה, אין ברירה. אוקיי, אני רוצה שתספר לי אם יש לך איזשהו קשר, אתם בסאו פאולו בברזיל, איזה קשר מסוים לחב"ד, לשלוחים של הרבה. אתה יודע, אני כשהייתי ילד פה, היה רק את החיידר לובביץ', ויש לנו הכרת הטוב מאוד מיוחד לחסידות חב"ד. אני חושב שהעיר ברזיל גדלה על החסידות חב"ד, הרבה שלח פה שלוחים, שהעיר הזאת היה ממש מדבר שממה, והיום יש לנו ברוך השם הרבה קשרות, הרבה בתי כנסיות, גם אשכנזים גדלו, ספרדים גדלו, אבל בהחלט יש לרבה הרבה הרבה זכויות על זה, שלח פה שליחים, לצערים אחד השליחים חולה קורונה וירוס, אבל אנחנו מתפללים בשבילו, הוא מרגיש טוב, הוא כבר בבית, יש לנו גם חיידר פה לובביץ', אני למדתי בחיידר לובביץ', אני למדתי בישיבה בלובביץ', יש הרבה חברים לובביץ', גם אתה, חבר שלי, אני גם משתדל מאוד, כשאני תמיד נוסע לניו יורק, יש לי אח בניו יורק, שגר קרוב לאוהל, אני תמיד בא ומבקר את האוהל, אז יש לי ממש הכרה מאוד גדולה לחסידות הזאת. איזה יופי לשמוע. תן לי את הניגון חב"ד שאתה הכי אוהב, אבל אל תתן לי, היי תדע, מי יא יא יא, אני יודע שאתה מכיר. תן לי ניגון חב"ד, שאולי אתה זוכר אותו כילד מהחיידר, או משהו מהישיבה, ניגון קצת אולי יותר עמוק, או כל ניגון אחר, אני נותן לך, הניגון חב"ד שאתה הכי אוהב. פה הרבה חופות, שתדע לך, הרבה חופות, אצלנו בברזיל שאני שר, גם ציבור לא דתי, עושים את הדלת בובץ. אני אומר לך, היה לי, עשיתי חופות אחד, החתן ככה שיער עד פה, ככה, כזה שיער פה, ואומר, איי, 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 משהו, זה שיר, זה ניגון קדוש. זה בהחלט, וואו. אבל פה, איזה שירים אני ניגונים אני מכיר? איי, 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 אני מכיר, אין מה להגיד, אני גונה חב"ד, משהו מדהים, דושה בפני עצמו. תגיד לי, יש לך ילדים אצלך בבית עכשיו, מישהו ער שם אצלכם? יש פה ארבע ילדים ערים, הם פה מסביבי, ואחד יושב, הקטנצ'יק מנחם מנדל, שמחה מנחם מנדל, ארבע פה, אבל איפה הם, בוא, יאללה, בוא, רק אתה מוסק ומי בשביל. ביישנים, טוב שלך. אבל תשמע, הם כולם מכירים את ההתגדל והתקדש שמרבה באבא דיברה ויצמח פורקנה ויקרה משיך. שיר מדהים, אחי, שיר מדהים. תודה, תודה. אני יודע גם שבמחרוזת של יוני אליאב שהוא הוציא לפני איזה שנה, שנתיים, אתה שר שם סולו בזה. כן, כן, כן. תשמע, השיר עשה המון פה בבר מצוות, בחתונות פה, להיט, גם אצלנו זה הגיע ומאוד התפרסם, ואני ביצעתי הרבה פעמים פה. ברוך השם, ברוך השם. טוב, לסיום הייתי רוצה לשאול אותך אם יש איזשהו שיר שאולי מלחין אחד שלח לך ואמרת, לא יודע, ואחר כך השיר הזה יצא ואמרת, איי איי איזה פספוס, הייתי לוקח את השיר הזה. זאת אומרת, איזה שיר שהוא לא שלך, היית אומר, חבל שהוא לא שלי. וואי, נראה לי ברי וובר הוציא שיר לא לפחד כלל. וואלה, עכשיו עם הגשר? לא, לפחד כלל. משהו כזה, נראה לי זה, הייתי מסופק על זה, אם לקחת או לא לקחת, בסוף הוא לקח את זה, והייתי וואי, אבל הרגשתי שמאוד רציתי את זה, אבל אני גם מאמין שאם זה לא היה, אם זה לא אני יוצאת את זה, זה לא בשבילי, ככה זה. אני ממש מאמין בזה, שאתה
זה לא היה צריך להיות שלי, אבל זה קורה לפעמים, נה, אתה כזמר יודע, כן, וואי, זה היה יכול להיות שלי. לא, גם השיר של, בני פרידמן, וכולם נותנים ידיים, וכולם שרים, זה אלי קליין. נכון. שהיה מלחין את זה, אמר, תשמע מיכה, בוא, יאללה, קח את זה, זה בסוף לא לקחת את זה. אמרת לי גם מקודם, שאתה גם מוהל, מה, תספר לי על זה? היה לי סבא, רבי יוסף זיסקין, זה אחד המוהלים הראשונים פה בברזיל, סאו פאולו. אחרי זה עשה עלייה לארץ ישראל, ונפטר בארץ, לא השאיר מישהו אחריו במשרה החשובה הזאת להיות מוהל. אני מיד אחרי נישואין, הלכתי לארץ ונשמחתי ברבנות שמה, ואמרתי לעצמי, יאללה, בא לי, אני הייתי כל שבת הולך אצלו, בערב שבת הייתי לוקח את הסכינים, אומר, יאללה, הבנים לא לקחו את זה, הנכדים לא לקחו את זה, למה שאני לא אקח את זה? לקחת את הסכין לאחד המועלים החשובים בארץ, ראה את הסכין, אמר, איזה סכין זה? זה סכין שכבר לא... סכין מזמן מלחמת עולם ראשונה. וואו. כי אבא של סבא שלי זכה גם להיות מועל. וואו. והוא הוריש את הסכין הזאת, ויש לי אצלי את הסכין הזה, בעתיק שלי, אמרתי, אני הולך להיות מועל. וואו. אבל היה לי בעיה מאוד גדולה, שמחה, אני לא יכולתי לראות דם, הייתי רואה דם, הייתי מתעלב. וואו, מה עושים? למה זה הקודש ברוך הוא, אין דבר עומד בפני הרצון, אמרתי לעצמי, אני רוצה, וככה זה יהיה. וברוך השם, סייעתא דשמיא, היה לי גם מורים מיוחדים, היה לי גם את ה... רק הקודש ברוך הוא, והצליח, ואני היום מוכנס לכל ברזיל, ואני עושה בריתות, בכל התחום שלנו, בכל ה... וואו, אז אתה בעצם גם יכול להיות המוהל, אתה גם יכול להיות מוהל, אחר כך ללמד גם את הילד בבית ספר, ואחר כך גם לשיר לו שירים, גם בברית, גם ברמיצה, גם... זו עסקה, כוללת. הכל כלול. יש ילדים שאני כבר מלתי אותם, והם כבר ברמיצה. הנה, הילד שלי הוא פה, הוא בקר פה. אני מלתי אותו, והוא כבר ברמיצה. יש ילדים שאני כבר זוכה לשיר בברמיצה שלהם, וגם ללמד אותם ברמיצה, כי אני גם מורה ברמיצה. אז זה... אני עכשיו מחכה לחתן אותם. בדיוק, תשאיר להם בחתונה. זכות גדול. יפה, אז אתה אמרת שלילד הקטן שלך קוראים מנחם מנדל, ואנחנו לא יודעים למה קוראים לו מנחם מנדל. אתה אפילו לא יודע למה קוראים לו מנחם מנדל. היה לי סבא מנחם מנדל. סבא שגר בריו, מהמקור מבלגיה, הוא ברח מהמלחמה מבלגיה, והם הגיעו לברזיל. היה איש ציבורי מאוד חזק בריו די ג'נרו, בנה הרבה מהיהדות בריו די ג'נרו. היה נשיא החבר'ה קדיש, נשיא הרבה בתי כנסיות, נשיא בית ספר המרכזי היהודי. היה איש ציבורי וגם סבתא שלי, שתיבדל לחיים, ממשיכה את דרכו, במלאכת קודש, להגדיל תורה ולאדירה בעיר ריו די ג'נרו. והוא היה מנחם מנדל. טוב, מיכה גמרמן, זה היה תענוג מיוחד במינו לדבר איתך מעבר לים, אי שם בברזיל, ואני רוצה לאחל לך בהצלחה רבה בכל הפרויקטים שכבר עשית ושתעשה בעתיד בעזרת השם, והיה כיף לדבר איתך, היה מרבים בשמחה היה איתך. תודה רבה לך, שמחה, ולכל הצופים שלך וכל המאזינים, וכל הכבוד ליוזמה הזאת שאתה עושה עכשיו בתקופה הזאת הקשה, ולשמח יהודים בכל העולם. כן, תודה מיכה. טוב, אז שיהיה סחת סלוחס ומרבים בשמחה.